אנחנו ממשיכים לבית שאן, שם מתקיים היום מרוץ עירוני לסיכום פרויקט החינוך המתוקשב בבתי הספר בעיר. בין עמדות הטכנולוגיה המתקדמות זכו התלמידים גם להכיר את ההיסטוריה של העיר בה הם מתחנכים. זיו ציון כתבנו יצטרף עליהם. תלמידי בתי הספר היסודיים בבית שאן השתתפו היום במרוץ ייחודי, מרוץ הכרת העיר. על בין העמדות הממוחשבות לבין עתיקות העיר, יצאנו ללמוד קצת היסטוריה מקומית. הפעילות עצמה היא חדשנית. אנחנו השנה הכרזנו על מערכת החינוך שלנו כמערכת חינוך דיגיטלית. הוזנקו באמצעות מחשבים. וסיירו בעיר בנקודות מפתח בתוך העיר. במשך שנה שלמה עבדו התלמידים בכיתות הלימוד בשיתוף אנשי קרן קרב ובמסגרת הפרויקט סיסמה לכל תלמיד. היום הגיע רגע השיא, תחרות בין בתי הספר העוברת בין אתרים ומקומות חשובים בעיר. הגעתם לסריה, המקום זה הוא שריד מהתקופה האוטומנית. זה בעצם פעילות שבה התלמידים לומדים ומגלים את העיר ואת סודותיה ההיסטוריים. החלטנו להעביר אותם מהצד של המחשב, בפעילות משותפת, להראות להם את העיר דרך המחשב, דרך הרגליים. יש מקומות נורא יפים ועתיקים, ושכדאי לדעת את ההיסטוריה של בית שאן. איזה מקום את הכי אוהבת? אני הכי אהבתי ללכת לאמפיתיאטרון. המרוץ כבר בסיום, תלמידים עברו את הגן הלאומי, הסריה, ואפילו הם עיצבו סמל חדש לעיר. נותרה תחנה אחת אחרונה. עכשיו זה בדיוק הזמן לשמוע איך הצוותים מסכמים את היום. זה היה כיף גם ללמוד על בית שאן, איך היא הייתה פעם, איך היו קוראים לה פעם. הפעילות הזאת היום הראתה באמת את הייחוד האמיתי, איך שכל הילדים התגבשו והתאחדו, לא כל אחד כבר לעצמו במשימה אישית, אלא משימה קבוצתית, תחרותית, שבאמת כולם, אחד למען כולם וכולם למען אחד, זה הניצחון שלנו היום. אחרי יום מפרך ומותח, ההכרזה לכיתה המנצחת מגיעה. הראשון! אבל אין ספק שכולם כאן יצאו עם ניצחון אחד, ידע על ההיסטוריה של העיר שלהם.